ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום אנחנו בסייעתא דשמיא נבוא באמת לדבר על אחת השאלות שבעצם אתם תשאלו ואתם תראו ואתם תשמעו ואתם תעסקו בחודשים הבאים עד הבחירות. והשאלה הזאת כל הזמן באה ועומדת ועומלת. כל הכתבים, כל האנשים, כולם שואלים מי יהיה ראש הממשלה הבא, ביבי, לפיד, מי טוב לעם ישראל. וכל אחד יכול לשכנע אותך בצורה הטובה ביותר, בצורה המקצועית ביותר, שהוא יותר טוב ממנו, והשני מושחת, והוא מושחת, וזה חקירות, וכו' וכו'. ובעצם הנקודה הזאת היא שכמעט אין מה לשכנע את המשוכנעים, כאלו שבצד הזה יסגרו לצד הזה, ואלו שבצד הזה יסגרו לצד הזה, ככה שבעצם כל הדו-שיח וכל הדיבורים כמעט אין בהם משמעות. מה כן המשמעות בשבילנו? ובכן, המשמעות בשבילנו, אנחנו נמצאים כעת בימי אלול. אחר כך יש לנו ראש השנה. המשנה אומרת במסכת ראש השנה בפרק א', משנה ב', שבראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. מה זה כבני מרון? הגמרא באה ומסבירה, זה כמו בן אדם שהוא צריך לספור את התלעים שלו, את הכבשים שלו. מקום צר הוא מעביר אחד אחד, שלא ילכו שתיים ביחד, והמעבר שם הוא מאוד מאוד צר. כל אחד שעובר שם נספר, נבדק, נזכר, והקדוש ברוך הוא סוקר את כולם בבת אחת. את כל המצב בעולם, כולל את המצב של רוסיה ואוקראינה, ארצות הברית ואיראן, ישראל ושלל אויביה, וגם מי יהיה ראש ממשלה. כי בעצם הנקודה הזאת הרבה אנשים חושבים, או ראש ממשלה זה לפי הבוחרים, ראש ממשלה זה לפי הזה, לא. דווקא לפעמים ברגעים הללו, דווקא ברגעים הללו שלפעמים היו כאלו שנראה שאין להם סיכויים, באו פתאום, עשו מהפך, כי הקדוש ברוך הוא החליט שהוא מנהיג, שהוא יהיה זה שינהיג, הוא זה שיהיה ראש ממשלה, ינהיג את הממשלה, לא הכוונה מנהיג של הדור, כי מנהיגי הדור זה גדולי ישראל. והנקודה הזאת בעצם צריכה להיות ברורה לכל אחד ולכל אחת, שבעצם בסדר, גם יש את כל המהלך הזה ואת כל הבלבולי מוח שהפכו אותנו למדינת בחירות. סחרור אינסופי של בחירות, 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 בחירות. צריכים לדעת שכל הנושא הזה, כל הכפרת הבנות הזה, כל היוקר המחייה, כל השפע הכלכלי, כל המנהיגים הלא ראויים שפתאום קפצו ובאו להיות מנהיגים, ופתאום אתה רואה אנשים שמקומם בכל מקום אחר, רק לא בכנסת ישראל, מקומם בכל מקום של פושעים, פתאום הוא יכול כי יש לו כמה מנדטים או כמה אנשים שרוצים אותו, פתאום הם רוצים להיות לך שרי אוצר וכדומה, שהם כבר שרי אוצר. והנקודה הזאת בעצם הכל תלוי במעשים שלנו. המעשים שלנו, זאת אומרת, אתם כותבים את החדשות של מחר. במעשים שלכם, בהבנה שלכם שהקדוש ברוך הוא זה שמנהל את העולם, במחשבה שבעצם בכל רגע נתון הקדוש ברוך הוא בודק ורואה את מעשיכם. מה אתם עושים, מה אתם לא עושים, שומרים שבת, מתקשים בשמירת שבת וכן הלאה וכן הלאה. לכן הנקודה הזאת, במקום לבוא ולהתעסק, לשמוע את החדשות, מה החדשות, מה הכתב הזה אמר, עמית סגל, חבר שלו, סבתא שלו, אבא שלו, כל הדברים הללו,
פשוט. בואו אתם תגרמו לחדשות של מחר להיכתב. ברוך השם שאנחנו בתקופה יחסית רגועה. הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, מגן ושומר, מרגיע את האויבים שלנו. אבל בכל לילה ובכל עת, בוקר וצהריים, יש את ההתקוממות הזאת, את ההתגרות הזאת ששונאי ישראל רוצים לבוא ולפעול, להזיק. הנה לפני יומיים מצאו זה אחד שהוא מחבל, שהסתובב בתל אביב עם רובה, כמעט עשה פיגוע המוני. הנקודה הזאת בעצם גם נגזרת בראש השנה, במי יתערף, מי יהיה לו טירוף הדעת, מי יעבור כל מיני חששות. מי יחיה ומי ימות. מי יחיה בתור חיים ומי יחיה את החיים שלו בתור מוות. שהוא רוצה כבר זהו. רוצה למות. כמה אנשים מצערנו מאבדים את שפיות דעתם? כמה אנשים מאבדים את הרצון לחיות? כמה אנשים מאבדים בכלל כל חשק, הוא לא יודע מה הוא עושה. מה אתה עושה בבוקר? לא יודע. יש לך עבודה? לא. למה אתה לא הולך לעבודה? אין לי כוח. אתה קורא ספר, אתה לומד משהו? לא, כלום. אתה כבר בן 30, למה אתה לא מתחתן? לא בא לי. או בפלאפון, או בים. זהו, זה כל החיים שלו. והוא מדמיין כאילו הוא חי, אבל בעצם הוא ריק וחלול. וזו בעצם הנקודה שכל הדברים הללו, חוץ מהבחירה שניתנת לאדם במעשים שלו, שהם אלו שבעצם גורמים את ההחלטה של הקדוש ברוך הוא, הכל בידי שמיים. זה מה שכתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, והיראת שמיים הזאת נבדקת בימים הללו. כי הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שבן אדם שהוא בינוני, מה זה בינוני? יש לו 50% עבירות, 50% מצוות, אם הוא לא חוזר בתשובה בתוך 10 ימי תשובה, עד סוף 10 ימי תשובה, הוא נחתם חלילה לאלתר למיטה. מה זה לאלתר למיטה? לא הכוונה שהוא ילך ברחוב פתאום וימות, יש כאלה גם. אלא אחד הביאורים הוא שיורדים לו סך שנות חיים. וזה למה? כי אם למשל אתה פועל, אתה עובד 12 שעות, והבוס רואה שאתה מתרשל בחצי מהזמן. 6 שעות אתה יושן, 6 שעות אתה עובד. אז הוא אומר, תקשיב, אני אקצר לך את העבודה. אל תבוא לפה ל-12 שעות, לא מגיע לך שכר ל-12 שעות. 6 שעות תעבוד, 6 שעות תלך, תנוח בבית שלך על חשבונך. אותו דבר שהקדוש ברוך הוא רואה שבן אדם נתתי לו 120 שנים. הוא לא מי יודע מה עובד טוב. טוב, בוא נחתוך לו בחצי, 60 שנה. עדיין הוא לא עובד טוב, בוא נחתוך לו בחצי, 30 שנה. עדיין הוא לא טוב. פתאום ילד בן 15 נפטר ואנשים אומרים למה? כי הקדוש ברוך הוא רואה, תקשיב, הבן אדם הזה הוא לא פועל טוב. לא מגיע שיהיה במפעל. וכל הדברים הללו באים ונקבעים בראש השנה. בראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון. כמה יעברון, כמה יבראון. מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. מי במים, מי באש. מי בסקילה, מי בחניקה, מי בשריפה. כל הזוועות. הילדה שמתה בחנק, בבריכה, בג'קוזי, אתמול בנתניה. זה נגזר עליה בראש השנה שעבר. אם המשפחה הייתה יודעת, אם האבא שבור היה יודע, היה עושה הכל כדי לבטל את רוע הגזרה. וזה הגזרה. ואנחנו צריכים לבוא בימים הללו, לבוא להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו מבינים שאנחנו לפני משפט. שאנחנו מבינים בעצם שהקדוש ברוך הוא אל מלך, יושב על כיסא רחמים. מה זאת אומרת אל מלך? הוא מלך... והוא האלוקים שלנו. והוא יושב על כיסא רחמים למי שבעצם בא ורוצה את הרחמים שלו על ידי שהוא מראה שהוא חושש מהדין. אימת הדין זה העורך דין הכי גדול והכי טוב. למה? כי בעצם מראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מבינים שזה לא משחק ילדים. אם תעצמו לרגע עיניים ותדמיינו אלו שנפטרו השנה, שאתם מכירים, זה קרובים שלכם, אנשים שהכרתם, שכנים, שכנות, מכרים, מכרות, מתי זה נקצר? בראש השנה. הרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה, אמר באלול האחרון שלו, שהמחלה שהוא קיבל, היא בוודאי נגזרה מראש השנה. ולכן, אם הוא היה יודע שזה חס ושלום, אמור להיות לו שנה כזאת קשה, כמה הוא היה
בוכה, כמה הוא היה מתפלל, כמה הוא לא היה עוזב את בית הכנסת. ובאמת, אחרי שכבר נגזר את הגזרה, קשה מאוד לבטל את הגזרה. החוכמה היא לבוא ולבטל אותה עוד לפני שהיא נגזרת, על ידי זה שמרבים במעשים טובים, ובאמת כל דבר וכל עניין. ובאמת כאן שואלים, הרי הילדה שמתה היא בת 5, איך היא נשפטת? הרי המשפט היא מגיל 12. ובכן באמת המשפט פה בא בידי האדם הוא מגיל 12, בשמיים הוא מגיל 20. אבל כל הקטנות הללו, הקטנים או הקטנות שהם מתים, זה גלגולים קודמים. זה לא על מעשים שהם עושים. כאן אותו דבר גם אלו שעוברים הפלה. מה הוא עשה? הוא אפילו לא יצא לאוויר העולם, כבר רוצחים אותו. זה גלגולים. ביניהם גם גלגולים של כאלו שעשו הפלה בגלגול קודם. ורצחו את העובר שלהם. עכשיו הם באים בגלגול של עובר ורוצחים אותם. וזה בעצם הנקודה שהקדוש ברוך הוא יש לו חשבון מדויק בכל העניינים הללו. אבל אם האדם משפר את המעשים, אם האדם בא ומשתדל, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב, אף על פי שזה גלגול קודם ומגיע לו התיקון, אבל היא הבת שלך, ואתה לא מגיע לך הצער הזה, אז בוא ניתן עוד יותר, בוא ניתן עוד שנות חיים, בוא ניתן עוד הזדמנות, בוא ניתן עוד תוספת, אפילו לזמן הזה שנקצב ללבוא ולחזור. זה הנקודה הידידיי והאהוביי שאתם צריכים לדעת, וכל אחד וכל אחד שיבין את העניין הזה, בעצם הוא צועד, בלי ספק, לחיים טובים. כיוון שכשאדם מבין שהקדוש ברוך הוא זה שבוחר את החיים, הוא זה שמספיק לו ההחלטה של אלוקים. לא צריכים סנגורים אחרים. אם אתה בעצם בא לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מתחרט, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, מהיום, אני רוצה לעשות רצונך, תעזור לי לעשות רצונך, ו... תחתום אותנו לשנה טובה. זהו. שהאדם יהיה כנה ואמיתי, הכל יהיה בסדר. יהיה רצון שנזכה. למי שיש שאלות, בבקשה. אני רואה שתוך כדי השיעור, מי שישמע את השיעור, כבר עניתי כאן על השאלות. אז כל מי שיש לו עוד שאלות, יכול לפנות בפרטי. בשורות טובות ולילה טוב. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.